אתה בטייסת אפאצ'י. כן, אתמול ביקרתי בטייסת אפאצ'י, ככה לראות קצת מה הם עושים, ותכף נראה את הכתבה, אבל אם יש לקח אחד מאוד גדול של צה"ל ממלחמת לבנון השנייה, זה האופן שבו משלבים את כל הלחימה בין כל המערכים השונים, ים, אוויר, יבשה, מודיעין, זה הלקח המרכזי שנועד לפגוע יותר טוב באויב, להקטין את הפגיעה לחיילינו מתוך הבנה שחיילים נפגעים, מוריד כמובן את המוטיבציה ואת הלגיטימיות בקרב הציבור, וכמובן את יכולת הפעולה של הצבא. כל זה חלק ממטרות המלחמה. אנחנו היינו שם אתמול, הנה הכתבה שהכנו. אני התחתנתי לפני חודשיים. בעצם המבצע תופס אותי במדרגות המטוס בחזרה מירח הדבש. נוחת מטיסה מאיטליה, פותח את הטלפון ובתזמון מושלם פקידת הטייסת מתקשרת ואומרת, טוב שהגעת, צריכים אותך. ולמחרת כבר מתייצב בטייסת כמו כולם. כולם עם מילת המפתח בטייסת מגע הקסם. כולם התייצבו, כולם טסו, כולם תקפו. מאות גיחות קרב ביצעו מסוקי האפאצ'י בשלושת השבועות האחרונים, מאות טילים שוגרו, למשל כאן, בתקיפה של אופנוע ממולכד שהגיח ביום שלישי האחרון לעבר כוח צנחנים מצפון לעזה והושמד מן האוויר. זה אומר קודם כל להיות שם, להבין את הקרב הקרקעי, לסייע לכוחות היכן שנדרש, לפתוח להם את הצירים קדימה, לנקות להם את המרחבים, לסייע להם באש. בשבוע הראשון למבצע עופרת יצוקה השתתפו מסוקי האפאצ'י בתקיפות מהאוויר, בעיקר במשימות של ציד משגרים. שעות של ריחוף מעל עזה, ממתינים לטיל שיצא כמו כאן, ואז מסתערים על המשגר ומשמידים אותו. בסוף אתה יודע שאותה מרגמה יכול להיות שכבר שמעת שהיא פגעה במישהו בשטחנו, שנפעל עכשיו, שנורא קסם על סדרות ופגעה בגן ילדים, אתה שומע את הפידבק מיידי. ואתה יודע שאתה צריך מיד להוריד אותו משגר, אותה מרגמה, כי בעוד רגע יצא משם עוד טיל, עוד רקטה, לאותה נקודה, ובעצם אתה פה זה בנם שיכול למנוע את הרקטה הבאה שתשוגר. היתרון המרכזי של מסוקי הקרב, שהוא אולי הלקח של מלחמת לבנון השנייה, הוא בלחימה המשולבת עם כוחות היבשה. לכל חטיבה שפועלת על הקרקע הוצמדה טייסת מסוקי קרב, שהתאמנה איתה ומלווה אותה בלחימה. בעצם הזיהוי שלנו זה מה שמונע קרב קרוב יותר מול כוחותינו, ושם אנחנו נכנסים בעצם ומבצעים תחת פיקודו של אותו מפקד בשטח, נותנים לו את הסיוע על מעבר לגבעה, מעבר לאותה סמטה, לאותו בית שעכשיו הוא לא רואה וקשה להם כוחותיו למטה לבצע עליהם. ואתם מקבלים פידבקים מהם? בוודאי, אנחנו חלק מהקרב, כמו כל שריונר שיורה שם עם הטנק ופוגע או לא פוגע במטרה. אבל לצד ההצלחה המבצעית יש גם פנים אחרות למלחמה. צה"ל זרע הרס עצום בעזה, שרק חלקו נחשף עד כל העולם. מול המספר הגבוה של אזרחים שנפגעו, והטענות על אצבע קלה על ההדק, הם מדברים על הקפדה שלא לפגוע במי שמכונים בשפה המכובסת בלתי מעורבים. בתחילת הלחימה קיבלנו מטרה לתקיפה, מטרה של מחסן אמל"ח. כבר בתדריך ובלימוד של המטרה ראינו שהמטרה מרוחקת כ4 בניינים מבית חולים שיפה שנמצא בדרום עזה. העלינו את זה מול הגורמים המתאימים במטה, כך שידעו שאם יש עכשיו תנועה של אמבולנסים או אנשים לאזור בית החולים שעוברים ליד המטרה, אנחנו נאלץ להשעות את הביצוע. למזלנו בהגיענו אל המטרה היא הייתה נקייה. אחרי ביצוע של טיל אחד התחילו להצטבר שם כמות גדולה של אנשים ורכבים. חיכינו עוד רבע שעה לביצוע טיל נוסף ורק צפינו מרחוק. ברגע שהמטרה הייתה נקייה בשנית השלמנו את המשימה במינימום הנזק האפשרי לאזרחים הבלתי מעורבים. בטייסת מגע הקסם אין סימני שאלה, לפחות לא מול המצלמה. אולי זה בגלל שהם תודרכו לפני שפגשו אותנו, למה שנראה לרגעים כמו הצגה דוברותית מופקת היטב, כזו שהקפידה לבחור מרואיינים שילחצו על כל הבלוטות הנכונות. פרשתי לפני חודשיים, עם תחילת הלחימה התנדבתי, תחזור. מה שנקרא משימה
חשובה מאוד. למעשה בשבילי זה מלחמה על הבית, אני גם גר בגדרה, באיזשהו מקום אני גם שומע מלמעלה על הבן שלי, שהוא כרגע נמצא בעזה. שירי יונר. שירי יונר, זה הגדוד שאתה שמעת עליו מקודם, שאנחנו מלווים אותנו למעשה מהשמיים, ושותף מלא לכל העשייה של הטייסת, לכל הפעילות, ואני אחזור הביתה כשהבן יחזור. טייסי האפאצ'י יישארו פה גם אחרי הפסקת האש. לאף אחד כאן אין אשליות שחמאס ישנה מדרכו. כולם משוכנעים שתמונות כאלה של תקיפת מחסן שבו הוחבא מצבור גדול של רקטות גרד ילוו אותנו גם בעתיד. המבצע הנוכחי, על האגרסיביות הרבה שבו, אמור להרחיק אותנו מהפעם הבאה וגם מהספקות. יש ספקות? אין שום... באמת אתה מאמין במשימה ב100%? שום דבר לא מערער? ב100%, ובדיוק לפני כמה ימים מישהו מילואימניק יותר מבוגר בטייסת אמר לי משהו שככה נכנס לי ממש ללב, שאם מישהו מבולבל או לא זוכר בדיוק למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, שילך בעצמו, אבל לא לבד, שיקח גם את המשפחה שלו לחצי יום בסדרות. חצי יום בסדרות, ואז הוא יתפקס עוד פעם וידע בדיוק למה אנחנו עושים מה שאנחנו עושים. זה משפט שיושב לי בראש.